חודשיים אחרי הבאז הגדול רצינו לבדוק האם המחירים של רשת הפארם בי עדיין זולים מהמחירים ברשתות האחרות. כתבת הצרכנות ליאור אטיאס יצאה לבדוק והיא חזרה, והיא כאן איתנו. בוקר טוב. בוקר טוב. הרבה זמן לא היית אצלנו. בוקר. בסדר. האם התחרות עדיין קיימת והאם זה משפיע במשהו? תקשיב, יש כאן עניין מאוד מאוד רציני. יצא לכם לבקר באחד מהסניפים של בי? הם לא כאלה רבים. הם לא כאלה רבים. האמת שהם לא כאלה מעטים. יש 73 סניפים, מחציתם בגוש דן, אז... אוקיי, אז כן, סטטיסטית קרוב יותר, אוקיי. תראו, אז ככה ממש בסוף נובמבר, לפני חודשיים, הושקה לה רשת הפארם חדשה, רשת בי. מי שעדיין לא שמע עליה, אז בשני משפטים, ענקית הכימונאות, שופרסל, רכשה בעצם את כל רשת ניו פארם, ולמעשה היא ככה, אותה רשת דשדשה המון שנים מול השחקנית המרכזית בשוק, סופר פארם, והושקה לה רשת חדשה. עכשיו, רשת בי נושאת באמתחתה שתי הבטחות מאוד מאוד משמעותיות לצרכנים. ההבטחה הראשונה זה בעצם לשנות את כל חוויית הקנייה שלנו כצרכנים בסניפים עצמם, חוויה שהיא הרבה יותר דיגיטלית, טכנולוגית ונוחה למשתמש. אבל ההבטחה השנייה והמשמעותית והחשובה הרבה יותר, זה הוזלה משמעותית מאוד של מוצרי הפארם, שאתם חייבים להסכים איתי, הם הרבה יותר מדי יקרים. ביחס למדינות אחרות שישראלים מטיילים בהם? נכון מאוד. בוודאי. נכון. והמועצה לצרכנות רצתה לבדוק את כל העניין הזה, ולכן ממש ימים ספורים אחרי ההשקה של רשת בי, היא בדקה את העניין, והיא אכן מצאה שרשת בי זולה ב-20% לפחות מרשת סופר פארם. עכשיו, אפשר לבוא ולהגיד, אוקיי, אולי זה היה איזשהו תעלול ככה שיווקי כדי למשוך צרכנים, לנצל את הבאז התקשורתי, ומעניין לבדוק מה קורה עכשיו, כשאנחנו כבר חודשיים אחרי אותה השקה. אז אני הרכבתי איזשהו סל מוצרים, מה שיש לנו פה על השולחן זה ממש ככה רשימה חלקית לחלוטין. הרשימה המלאה של סל המוצרים שבדקתי כללה משחת שיניים וחיתולים ומגבונים ותחליף חלב, מברשות שיניים, בעצם איזשהו סל מוצרים שרובנו קונים כשאנחנו נכנסים לפארם, ואני חייבת להגיד לכם שכל המוצרים שנבדקו, ללא יוצא מן הכלל, אפילו לא היה מוצר אחד שרשת בי הייתה יותר יקרה, כל המוצרים שנבדקו היו יותר זולים ברשת בי. בואו תראו שני מוצרים שהיו פערים ממש משמעותיים. חיתולים לצורך העניין של הגיס בסופר פארם עלו 47 שקלים ו-90 אגורות, בבי 34 שקלים ו-90 אגורות. זוג מברשות שיניים של קולגייט 39 שקלים ו-90 אגורות בסופר פארם, וברשת בי 29 שקלים ו-90 אגורות. ואם אנחנו ככה סוכמים את כל אותו סל קניות, סל הקניות בסופר פארם עלה 316 שקלים, ברשת בי, חברים, 231 שקלים. אוקיי, זה 30%, פער בערך של 30%. של 85 שקלים, כן, כמעט 30%. אני רק רוצה לשאול, כי יש את הסופר קופיקס ויש את רשת גוד פארם, האריזות שלהם מוקטנות, האם מדובר על אריזות שונות בגודל? אנחנו לא השווינו בכלל את הרשתות האלה, אנחנו דיברנו רק על שתי... לא, אבל אני אומרת שאני יודעת שבמקרים האלה האריזות הן קטנות יותר ולכן המחירים הם זולים יותר. האם נגיד בבי, הגודל של... אנחנו בדקנו בדיוק את אותם מוצרים, אותן החברות, אותו מיליליטר, אותו גודל. אותו הגודל. אני אפילו אוסיף ואומר שהבדיקה נעשתה באותו יום וגם באותה עיר. זאת אומרת, אם נגיד אנחנו בודקים בתל אביב בהשוואה לבאר שבע, כל אחד היה יכול לבחור סניף אחר. אם אנחנו נוטים לחשוב שהמחירים בסניפים הם זהים בגלל שמדובר באותה רשת, אז זו טעות צרכנית, המחירים במרכז בדרך כלל יותר יקרים, לכן הבדיקה נעשתה ממש בשני סניפים במרכז תל אביב שהם סמוכים זה לזה, כדי שהמחנה המשותף יהיה זהה לחלוטין, ולא תהיה שום אפשרות להטעיה. יש בבי גם שירות בתי מרקחת? נכון, בבי יש שירות בתי מרקחת, לא. מה שרציתי לספר לכם זה על עוד כמה נקודות מעניינות להשוואה. אם אנחנו משווים את שתי החברות, אז בסופר פארם, למרות שהמחירים שלה הרבה יותר יקרים, יש לה עדיין כמה יתרונות משמעותיים. היתרון הראשון זה התפיסה של הסניפים ברחבי הארץ, הרבה יותר נגישים לצרכנים, 242 סניפים, בהשוואה ל-73 ברשת בי. יש לה גם 24 מותגים שהם בלעדיים רק לה, ויש עוד אלמנט שהוא מאוד נחמד, שזה משלוחים חינם. אתם ידעתם שיש משלוחים? לא, היה לי מושג. מאיפה מזמינים משלוח? מתקשרת פשוט ואת מזמינה או מהאינטרנט, את ממש ככה בונה לעצמך סל מוצרים. מעל קנייה של 299 שקלים, המשלוח הוא גם בחינם, שזה משהו שלא קיים ברשת בי, אני חייבת לציין. ובשורה
בשורה האחרונה שקשורה אל הרוקחות, את צודקת, יש איזשהו משהו כזה, אבל זה דווקא קשור לסופר פארם. ידיעה חמה מאתמול, הם השיקו אתמול שירות חדש. אתם מכירים את הנודניקים האלה שעומדים בבית מרקחת ומעכבים את התור? ברור. שואלים עוד שאלה ברור. ועוד שאלה ועוד שאלה. אז מעכשיו אתם יכולים, יש פשוט צ'אט עם הרוקח, דרך הטלפון או דרך המחשב. כן, זה זמין, לא, דרך האתר שלהם. יש צ'אט עם הרוקח למטה, זמין מ-9 בבוקר עד 9 בערב. אנחנו פשוט יכולים ממש להתכתב איתו כמו בוואטסאפ. אבל לא רופא, רוקח. רוקח. שאלות שאנחנו בדרך כלל שואלים את הרוקח על ערבוב של כל מיני תרופות, מה לפני, מה אחרי. אתם יכולים לעשות את זה. אתם לא צריכים להשתייך לקופת חולים מסוימת. זה חינם לכולם, ללא עלות. שירות מגניב. יפה. ואנחנו נסכם את כל הבדיקה הזאת ונאמר שאולי חשוב לעשות אותה עוד חודשיים, עוד פעם, באמת לוודא שמדובר במגמה. ולא בבאז של התחלה. והתחרות הזאת של הרשתות היא טובה לנו מאוד. ברור שהיא טובה לנו. יפה מאוד. ליאור אטיאס, תודה רבה. תודה רבה על הבדיקה הזאת. אם אתם רוצים